יובל ה-30 של ההסתדרות עבר בבאר שבע בסימן של חגיגות עממיות והקמת מפעלים משקיים חדשים. חג ההסתדרות נהפך לחגה של בירת הנגב כולה. פועליה ותושביה שבתו מעבודתם וצעדו לכיכר ההסתדרות, שם קיבלו את פניהם שרת העבודה, נציגי הוועד הפועל של ההסתדרות, מוסדות ממשלתיים וציבוריים וראש העיר. שרת העבודה חנכה את העיר החדשה, קורת גג לאלפי עולים. פעולתה המשקית של ההסתדרות בעיר ובסביבה יצרה מקורות פרנסה וכליסה.